שלום, אני לוטם, גרה בראש פינה, בת 23. בגלל כל המצב של הקורונה, התחלנו ללכת עם מסכות ונהיו לי פצעים מהמסכה, והגעתי לננה בשביל לטפל בהם. אפולו דואט, מכשיר מתקדם, המשמש לטיפול במגוון בעיות אור וטיפולי אנטי-אייג'ינג. ידית האלקטרופורציה מתמקדת בהחדרת בוסטרים פעילים לפתרון בעיות אקנה, רוזציה, קופרוז, פיגמנטציה ועוד. ידית RF משלימה את טיפול האנטי-אייג'ינג. בעזרת חימום מבוקר נקבל אפקט הרמה, מתיחה ומיצוק אור הפנים, צוואר ודקולטה. מדובר בטיפול אנטי-אייג'ינג אולטימטיבי המומלץ החל מגיל 30. הטיפולים אצל ננה נעימים מאוד. הרגשה חמימה, החומרים נעימים למגע, עם ריח טוב, לאט לאט בהדרגה, הפצעים נעלמו. אני מאוד אוהבת את התוצאה וממליצה לכם לבוא לננה. ננה קוסמטיקה מתקדמת בראש פינה. אשמח לראותכם. ננה, קוסמטיקה חדשנית, משיבת נפש.